פשוט נגדיר ככה, שער א', אי אפשר ללמוד את כל שער א', אנחנו נלמד נקודות מפוזרות משער א', כי שער א', זה לא ללימוד, בקיצור, זה לא, זה, איך אומר, זה לא לרמה שלי, אולי לרמה שלכם כן, אבל לרמה שלי זה לא, זה, ויש שם המון נסתר והמון זה, אז בסדר, אז, אז נקדים שוב, שתי מילים על נפש החיים. נפש החיים, תלמיד הגר"א, וכתב את הספר כדי לעמוד בפרץ קצת כנגד החסידות, שבעצם מה שהיא עשתה זה קצת פגיעה בתלמוד תורה, לא זלזול, אבל גם בלי תורה אפשר להסתדר. על זה למשל שער ד' כולו עוסק בלימוד תורה, בחובת לימוד תורה. לכן גם אמרתי שזה דברים, כרגע עוד נתחיל בדברים מפוזרים. בשער ד' זה פרקים, יש פה שער ג' פרקים, ככה קוראים את זה בהוצאה הזאת, ושער ד'. עוד זאת אמרתי, אני קורא בתחילת שער ד', עוד זאת אמרתי, לבוא מגילת ספר, כתוב בספרים האלה זה בעמוד רז, ריש זין, רז, בדיוק מזי תורה. לבוא במגילת ספר כתוב בגודל החיוב של עסק התורה על כל איש ישראל יום ולילה להכריב מעט הדיבור בלשון מדברת גדולת יקר תפארתה ומעלתה של התורה והאדם הישר העוסק והוגע בתורת חסד על לשונו. מעלת התורה, פרק שער ד' עוסק כולו במעלת התורה. שער א' מאוד מאוד רחב, זה מתחיל בצלם ואחר כך על האדם, נלמד ככה דברים מאוד מאוד מפוזרים משער א', כדי שאפשר יהיה קצת להיכנס לעניין. שער ב' עוסק בתפילה, בברכות, ושער ג' עוד פעם ככה קצת בדברים גבוהים, אבל בעיקר, עיקר הלימוד יהיה בקטעים משער א', שער ב', בעיקר, אחר כך קטעים מפוזרים משער ג', פרקים שאותם גם אפשר ללמוד, ושער ד' כמה שנספיק, נראה כמה שנגיע, כן. בצלם אלוקים אומר לנו זה הנה עומק פנימיות עניין הצלם ודברים עומדים ברומו של עולם וכולל רוב סתרי פנימיות הזוהר. אמנם כאן נדבר בדברת צלם נעשה אדם מצלמנו כדמותינו. טוב, כן, פרק ב', אמנם להבין עניין אומרו בצלם אלוקים דייקה ולא שם אחר, צלם אלוקים עשה את האדם. תחילת פרק ב', שער א', פרק ב', אומר הנפש החיים, הוא מה שהוא עניין, מה שהוא יתברך, נקרא בעל הכוחות, כי לא כמידת בשר ודם, מידת הקדוש ברוך הוא, כי אדם כשבונה בניין דרך משל מעץ, אין הבונה בורא וממציא אז בכוחו העץ, רק שלוקח עצים שכבר נבראו מסדרם בבניין, ואחר שכבר סדרם, אם שכוחו הוא שר ונסלק מהם, אם כל זה בניין קיים, אבל הוא יתברך שמו בעת בריאת העולם כולו, והוא ראה ממציאם, הוא יתברך יש מאין. שוב, לא נגענו בזה, לא, כן. מה מחלק רב חיים וולוז'ין? החילוק הזה נמצא גם במהר"ל, והסתכלות כללית. הקדוש ברוך הוא ברא יש מאין. לקח עין וברא יש. האם אדם, מה אדם יכול לעשות? יש מי יש. כל מה שאנחנו רואים בעינינו, המצאות אדירות, מטוסים וספינות וכלי נשק ואינטרנט וסייבר, וזה רק עכשיו ראיתי איזה כותרת שפרצו לבתי הכלא של באיראן וצילמו שם את כל העינויים ואת כל הזה, וסוהרים עומדים כאילו לא יודעים, לא, הכל לא נראה בתמונות, איך הם מכים אסירים באכזריות נוראה והכל התנאים שם. טוב, איראן, מה אפשר כבר לצפות מגויים? כל המצאות האלה בנויות על יש מי יש. יש חומר ויש כוחות פיזיקליים בעולם. חשמל זה כוח פיזיקלי. למדנו להשתמש בחשמל. שאלה היא, האם תמיד היה חשמל? תמיד היו ברקים.
ברקים זה חשמל. למדנו להשתמש, לייצר חשמל. ממה ייצרנו חשמל? ממתכות ומסלילים ומגלגלים וממנועים שמונעים בדלק. שמה זה הדלק? הדלק נמצא, יש. רק צריך לחפש אותו. כל הבריאה שלנו זה יש מיש. אדם הוא סדרן גדול בעולם ולא יותר מזה. שום בריאה אדם לא בורא. המהר"ל קורא לזה בהקדמה לגבורות, יש לו בהקדמה, לא יאריך כנף הזבוב. אז היום אמנם בגנטיקה ובזה מעריכים את כנפות הזבובים, אבל זה ביטוי שנמצא במהר"ל, כדמה אני מביא בשם הרלב"ג, מביא את הביטוי הזה שם, לא יאריך כנף הזבוב. זאת אומרת, הזבוב הוא קיים, אתה לא יכול, אנחנו לא יכולים. היום עושים מוטציות שמרחם איזה לממגים, אבל בוראים כל מיני דברים, אבל עוד יש מי יש. אפילו האלכימאים, הפעם ניסיונות, יודעים מה זה, אלכימיה? ליצור מחומר אחד חומר אחר. יש איזה סיפורים מפליגים, איך שרימו אותם, ואחד רצה ליצור אבן טובה, ומישהו שם ותמן, תמן אבן טובה בזה, כדי שהוא ימצא אותה אחרי כמה חודשים, והוא התלהב כולו שהוא יצר את האבן הטובה, והוא לא ידע שמישהו תמן לו שם כדי לא, שהוא לא יצטער על זה. אלכימיה, זה לנסות להפוך דבר לדבר. היום עושים דבר לדבר, עושים, מפרקים כוחות, למשל, כולנו עשינו את זה בגנון כבר, לא לפרק את המים. מה זה מים? מים זה H2O, נכון? H2O. מה? C2O. מה? כן, זהו, זה חמצן, זה CO2. אבל H2O זה חמצן, זה מים. אז עם אלקטרוליזה, והמים מתפרקים ונפחים, ויש לך שתי צינוריות שמוציאות אחד את החמצן ואחד את הדו תחמוץ את הפחמן, מה? ואת המימן, כן, סליחה, אני כבר, טוב, עברו כמה שנים מה שלמדתי את זה, אבל טוב, אז מפרקים, חומרים בנויים, אז בואו נפרק חומרים, נרכיב חומרים, בסדר, זה אפשרי, אבל אדם בורא יש מי יש. הראיה שלכן האדם לא בורא, אומר המהר"ל, שאדם בנה בית, בנה ארון, וחס ושלום נפטר, וזהו, והארון עומד, והבית עומד, ושום דבר לא קורה. והקדוש ברוך הוא, אומר המהר"ל, אומר הנפש החיים, אמנם הוא יתברך שמו, כמו בעת בריאת העולמות כולם, בראם וימצאם הוא יתברך, יש מאין וכוחו בלתי תכלית. כן, מאז, כל יום וכל רגע ממש. כל כוח מציאותם וסדרם וקיומם תלוי רק במה שהוא יתברך שמו, משפיע בהם ברצונו, יתברך כל רגע. כוח ושפעת אור חדש. ואילו היה הוא יתברך מסלק בהם כוח ושפעתו אף רגע אחד, כרגע הם כולם לאפס ותוהו. זה מבהיל. ואני מדמה את זה תמיד למה? בלון גז, זה דוגמה שאמרתי הרבה פעמים, אני חושב, בלון גז. מה יש בתוך בלון גז? מה הוא מכיל? בלון גז, מה הוא מכיל? נוזל. כי הנוזל דחוס. לוקחים גז, דוחסים אותו לתוך הבלון. דוחסים אותו לתוך הבלון, ולכן צריך דפנות חזקות מאוד, דפנות מתכת קשה, כדי לשמור על הלחץ. ולכן, מה קורה בשריפה למשל? מחיקים מיד את בלוני הגז. כי אם בלוני הגז מתחממים, הנוזל שבהם מתחמם, הוא מתרחב, ואז לא מספיק המעטפת, ואז זה נהפך להיות פצצה. זה בדיוק, זה כמו חומר נפץ, הנוזל מתחמם ויוצר לחץ אדיר, מתפשט, ככל שדבר חם מתפשט, ויוצר לחץ אדיר על הדפנות, שהדפנות לא מחזיקות מעמד, ואז הוא מתפוצץ. הקדוש ברוך הוא שט עלינו כפיים ומחזיק כל הזמן את העולם שלא יתפוצץ. רגע אחד שהוא יסיר את כפיו, הכל חוזר להיות עין. דווקא זה רעיון טוב, אמרתי, וואי, נגמור פעם אחת עם כל הצרות שבעולם. זה אני חושב, אפילו במחזור א' עוד ייסדתי את המחשבה הזאת, שחבל שהעולם לא מגיע לפתרון מאוד קל. כל כך הרבה מלחמות, טליבן, דאעש, איזה, יש פתרון נהדר. יעשו את מדעני העולם, יקחו את כל פצצות האטום והמימן שיש, ויעשו חשבון איפה להטמין את כל הפצצות,
כדי שבבת אחת כולם יתפוצצו ולא יישאר שום חי בעולם, ובבת אחת מורידים את העולם, מחסלים את העולם הזה, שום חי לא נשאר, כל העולם מתפוצץ בשנייה אחת, ואין ערבים, אין פיגועים, אין דאעש, אין טליבן, אין המוות, אין את הכלא עם העינויים הנוראים שהם עושים, אין כלום. איזה נחת, איזה נחת. הצעתי את זה כמה פעמים, אבל אף אחד לא שמע. לא יודע למה, אני לא מבין מה זה, פתרון נהדר לכל הסבל האנושי. טוב, כנראה שיש באדם כוח חיים יותר חזק שאומר לו, לא, יש מטרות ויש וצריך להשיג את המטרות. מי מייצג את המטרות? כמובן עם ישראל, ולכן הקדוש ברוך הוא שומר, והוא לא מסלק כפיים. הזכרתי ברמק, אומר, נפרש את מה שאנחנו רואים בתשליך, אנחנו רואים מי כמוך נושא עוון ועובר על פשע. נושא עוון ועובר על פשע. אם מישהו שאנחנו מחזיקים אותו ביד, בוא נגיד מחזיקים אדם, אנחנו חזקים, מחזיקים אדם על היד, והוא יורק עלינו, מה היינו עושים באותה שנייה? זורקים אותו, הלך מפה. אנחנו יורקים על הקדוש ברוך הוא, ומה אנחנו יורקים עליו? עוברים עבירות, אנחנו יורקים עליו, והוא לא זורק אותנו. מי כמוך נושא עוון, מחזיק את העוון ביד ונותן לו לעבור עבירות, ונותן לו לירוק על עצמו. בתורה כתוב, ואבי הירוק ירק בפניה, לא תקלם שבעת ימים, זה שהקדוש ברוך הוא יורק עלינו, אבל אנחנו גם יורקים עליו. כל עבירה זה יריקה בפניו של הקדוש ברוך הוא, אמר לו לא לעשות, אנחנו עושים. אז יריקה, והוא נושא עוון, הוא לא עוזב אותנו, הוא לא מרפא את הידיים, ואומר, חבר'ה, תתפוצצו, תלכו לאן שאתם רוצים, אני תעזבו אותי, אני לא... הוא לא מתייאש מאיתנו. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בנשמתי בחמלה, ו... מה זה רבה אמונתך? זה לא בחמלה רבה, פסיק אמונתך, אלא בחמלה, פסיק. רבה אמונתך. מה זה רבה אמונתך? אמון, אמון, אמון. אנחנו אומרים להורים לתת אמון בילדים שלהם, לתת אמון, זה חלק, אמון ואהבה, שני האלפים. אמונה ואהבה. והקדוש ברוך הוא נותן לנו הרבה אמון, ולכן הוא שומר ואנחנו לא מתפוצצים. אומר רבים ולוז'ינו, כמו שעשתו אנשי כלי ארץ הגדולה, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית. היינו תמיד ממש כל עת ורגע. וראייתה מפורשת, כאמור, לעושה, הורים גדולים, כאילו לא אמרו אותו, שלא אמר עשה, אלא עושה. הסבר של רב חיים מוולוז'ין, מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית. כל הזמן הקדוש ברוך הוא מחדש את הכוחות ונותן לנו כוח להחזיק. אה, ואני למדתי כאילו תמידים? עוד פעם, תיקח בלון... אני את המשל של הגז, למה זה קשור לבן? כי הקדוש ברוך הוא כאילו בונה מעטפת מסביבנו שתחזיק את העולם מעין ליש. בורא יש מתוך עין. בעצם העולם הזה הוא עין. אפשר להרחיב עוד קצת. העולם הזה הוא עין. ככל שהמדע מתקדם, מתגלה שהעולם הזה הוא עין. העולם מורכב מגוף. האם גוף הוא שלם, היוונים קראו לו אטום, אטום בעברית שיחה, לא מתפרק, לא מתחלק. גילו שהוא מתחלק, גם מתחלק, כמה חלקים גילו כבר באטום, כבר עברו אותם 100 לדעתי, 100 חלקיקים בתוך האטום, רגע. ומה הוא בנוי? מסיבובים ומתנועות ומזה, שורה תחתונה, אוויר. זאת אומרת ריק, רוב האטום זה ריק, אין בו החלק, החומר, הוא אפסי לעומת הריק שיש. אז טוב, אבל יש קצת חומר, אז אפשר במדע גבוה מבינים שגם החומר הוא בעצם עין. אבל הקדוש ברוך הוא, רגע, יש חומר או אין? וואה, כואב. אם כואב, סימן שיש חומר. אז יש חומר, אבל החומר הזה מוחזק על ידי הקדוש ברוך הוא. ובעצם בעזיבת הידיים שלו בחלקיק שנייה הכל נהפך לעין, כי באמת החומר הוא עין, והוא ברא את היש מתוך העין, מה שאין לנו את הכוח בכלל לברור.
אז היום עושים הרכבים ומוטציות ובני אדם, ועושים, עכשיו התפרסם שחברת הכנסת או מייק וחסרה, כבר לא זוכר, שהיא הביאה לעולם ילד מזה, ופונדקאית, גויה כמובן, וכולי, אז עושים שילובים, לוקחים מהאישה, לוקחים מהאיש, לך תדע בארצות הברית שזה באמת ממנו וממנה, אבל בסדר, לא יהי, כן. פה בארץ גם עושים דברים דומים, אבל זה בפיקוח ובאישור, במכון תואה, יש מפקחות, יש המון דברים שעושים אותם, אבל עושים אותם בפיקוח. לדעת שלא מערבבים ולא מבלבלים ולא שום דבר. לך תסמוך על הגויים, כן. טוב, לא משנה, יש בזה... אז מה יקרה ביום שבו יצליחו ליצור? ביום שישיגו את מהירות האור, אז יצליחו גם ליצור. אפילו זה חרוז. הואיל ואין שום חומר שיכול להשיג את מהירות האור, כך איינשטיין והמציאות גם, אז לכן גם זה לא יגיע. אין. אדם, אין לו שום יכולת לברוא יש מאין. הוא לוקח את העזר מהגבר, ביציאות מהאישה וזה, ובהם נבראים עולמות שלמים, אבל זה הכל יש מיש, הוא לא יכול ליצור את זה. אפילו כל התורה של דרווין, שהקוף נהפך לאדם, זה תורה, זה תורה שרוחנית, הרב אומר בכמה מקומות שהיא מאוד מאוד קרובה, היא הקרובה ביותר בין הפילוסופיות, היא הקרובה ביותר לתורה. כי הוא מדבר על התפתחות, ואנחנו גם מדברים על התפתחות, אבל הוא מדבר על התפתחות גופנית, שדבר נהפך לדבר אחר. וזה לא, אנחנו מאמינים שהאדם הוא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. כלומר, הוא נברא ככה, הוא לא נולד מקוף, והקוף עבר שדרוג, והפך להיות בן אדם. הקוף הוא יכול להיות שהוא דמות דומה שנוצרה קודם לכן, בזה. אבל ביום השישי נוצר האדם בדמותו, נעשה אדם אצלמנו כדמותינו, והקוף נולד אחד מיום חמישי, נולד הקוף, אבל מהקופים, אבל ביום שישי נוצר האדם, וזה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. וזה עוד פעם, אצלו זה יש מאין, אבל אצלנו זה יש מיש. כן, עד כאן, קודם כל מה שראינו בפרק ב', אלוקים בעל הכוחות, כן. זה נקודת מוצא. אבל זה מה שאני בעצם מסביר, בצלם אלוקים, אז בצלם... זה עוד לא... עוד לא הגענו בעצם בצלם אלוקים, מה הוא ברא, אלוקים בעל הכוחות, זה בפרק הבא. בדמיון זה כביכול, פרק ג', ברא הוא יתברך את האדם וישליטו על ריבי רבבן כוחות ועולמות אין מספר. הוא מסרם בידו שהוא המדבר והמנהיג אותם על פי כל פרטי תנועותיו ומעשיו ודיבוריו ומחשבותיו וכל סדר הנהגותיו, הן לטוב הן להפך חס ושלום. זאת אומרת, האדם הוא בבואה של הקדוש ברוך הוא. אחר כך הוא כותב על תלוי, צריך לראות איפה הוא כותב, לא זוכר באיזה פרק זה, מדוע התורה אומרת שלא כלילת אלוהים תלוי. אז רש"י אומר, רש"י מביא שם את המדרש, שאם תולים אל אדם, לא תלי נבלתו על העץ, כי כללת אלוהים תלוי. אז מה זה כללת אלוהים? המדרש אומר רש"י, מביא, שאומרים כביכול אחיו של המלך תלוי. אם יש שניים דומים מאוד ותלו את אחיו של המלך, אז אומרים המלך תלוי. מי זה אחיו של המלך? זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כאילו אנחנו אחים שלו. הוא ברא אותנו בדמותו כצלמו. עכשיו, מה זה כצלמו? לא ש... אבל הוא נתן לנו להיות בעלי הכוחות. בעלי הכוחות בעולם. אנחנו מובילים את העולם בכוח. אז יש לנו דומם וצומח, חי ומדבר, וישראל מעל כולם. ישראל הם בעלי הכוחות בעולם, והם מובילים את כל העולם, כביכול כדוגמתו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא יכולים לברוא יש מאין, ולכן זה הפער בין הקדוש ברוך הוא לבינינו. לא יראני האדם וחי, לא יראני האדם וחי, יש מחיצה אחרונה מפסקת, אומר הרמב״ם, בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא.
אז משה רבנו ראה את הקדוש ברוך הוא באספקלריה המהירה, אבל זה מאחורי מחיצה. לא יראני האדם וראית את אחוריי ופניי לא יראו. הפער בין האדם, הקדוש ברוך הוא בורא, והאדם אחרי הכל הוא נברא. יש לו כוחות רבים, אבל הוא נברא, והוא לא בורא. ולכן צריך פער בין הבורא לנברא, לא יראני האדם וחי. אבל מה כן האדם? השליטו על ריבי רבבן כוחות ועולמות אין מספר. זו נקודה יסודית מאוד בעצם בשער הראשון. בעיקר השער הראשון מדבר על, במילה אחת זה אחריות, אחריות, אחריות. בחינוך אנחנו מדברים על כמה אלפים. אמונה, אהבה ואחריות. אחריות זה העברת אחריות. כהורים, כמורים, אנחנו צריכים להעביר אחריות. אני לא יודע אם אתם שמים לב למה שמתרחש בישיבה, אבל בישיבה יש הרבה העברת אחריות. האם בכל הישיבות מעבירים אחריות לבחורים או לא, זה תנחשו אתם, גם לא מניחוש, גם מי זה. לא בכל הישיבות מעבירים אחריות. אחריות לסמוך על הבחור. בחור, אתה עצמאי, תחליט בעצמך, תקבל בעצמך ותתקדם בעצמך. נכון, זה יותר קשה, כי כשמקדמים אותנו בכפית, אני סומך עליו, הוא ייתן לי, הוא יאכיל אותי, עזוב, אני לא רוצה אחריות. לא רוצה התחמקות מאחריות. חלק מהיות אדם זה קבלת אחריות. הכישלון הראשון של אדם הראשון, מה היה? מה? אישה. זריקת אחריות. עליה, אישה. לא אני, זה היא. מה זה לא אתה? הנה אתה לך ואכלת, אכלת, אז מה אתה זורק אחריות? והיא אובדן אחריות. אני חושב שהוא נתן לכם הנחיות. מפרי עץ הגן, נכון, מכל עץ בתוך הגן, אבל מפרי העץ אשר בתוך הגן, לא תאכלו. ביום אכלו ממנו, מות תמותו. ואז הנחש וכולי, זה ירידה מאחריות. אמרו לך לא לעשות, אמרו לך לא לעשות, למה עשית? אז טוב, זה כבר תיאורים שאפשר לדרוש עליהם הרבה דרשות, מה כוחה של האישה ומה כוחה של האדם ואיך היא משפיעה וזה, כן. ולתשומת לב, מי צריך להוביל במשפחה בבית? האיש או האישה? ולשך תשוקתך והוא ימשול בך. איך בכלל יקרה? אתם כבר ערב שיעור ג' ערב שיעור ג', בתחילת שיעור ג', ערב שיעור ד', יש לנו עוד שנה להתכונן, אבל לדעת את העיקרון הגדול הזה, יש לנו קדך, והוא ימשול, הוא יוביל. ואדם הראשון נכשל בתחום הזה, ותיתן לאישה, ויוכל. הוא לא הוביל. והיה, אז עוד פעם, אני לא דן, אדם הראשון מעצים חמה בקומתו, אומרים, מי אני שאדבר בכלל על אדם הראשון? אבל רק זה שהתורה מספרת לנו, אנחנו לומדים לעצמנו מזה. היא לא מפליא את האדם הראשון, ולא מפליא את אשתו, ולא את חווה, ולא כלום. אבל אנחנו לעצמנו, ללמוד את האחריות. אומר הרב חיים מוולוז'ין, אנחנו מקבלים אחריות, אחריות עצומה. כי במעשיו, פרק ג', פסקה שנייה, כי במעשיו ודיבוריו ומחשבותיו הטובים, הוא מקיים ונותן כוח בכמה כוחות ועולמות עליונים וקדושים. הוא מוסיף בהם קדושה ואור, כמו שכתוב, ועשים דברי בפיך, לנטוע שמיים וליסוד ארץ, לנטוע שמיים וליסוד ארץ. כלומר, אל תקרי בנייך אלא בונייך, כי הם המסדרים עולמות העליונים כבונה המסדר בניינו, ונותנים בהם רוב כוח. הדימוי של כוחו של אדם, הרב וולוז'ין מדבר על אדם מישראל, הוא ל... איך נקרא המבנה הזה? ואמרתי לכם, בטוח שאמרתי לכם, אובליסק. אובליסק, יודעים מה זה? אובליסק. משולש הפוך, משולש שעומד על השפיץ שלו. יש בתל אביב בית אריאלה. זהו, לא אני עובר, אבל מדי פעם, יודעים מה זה בית אריאלה, זה ספרייה או משהו. וזה בניין שבנוי בצורת אובליסק. זה אומנות מיוחדת להציב בית שלם על, בלי עמודים, בלי עמודי תמך, על יסוד אחד. חוכמה, כן, חוכמה גדולה. זה לא גשר מיתרים שיש מעליו מיתרים שמחזיקים אותו. זה, הוא עומד על זה, אבל עומד, על מה העולם עומד? העולם הוא אדיר, עולמות עליונים, עולמות עצומים. מאיפה אנחנו יודעים שיש עוד עולמות? אז זאת אומרת, סיפורי חכמים.
אמר רבי כתובות, אומרת, סופרת על רבי. רבי כשהלך לבית עולמו, ציווה. פלוני, יש פה כתובות? בואו נראה. אין שס. לא, אל תצליחו, לא, אם אין קרוב אז זה חבל. לא, בסדר. מה? חבל על הזמן. אלא אם כן יהיה לי נס שיהיה פה. שמנו את התנ"ך מזה ששמו עליו כוזה עם משניות, אבל לא על תנ"ך. יש סיפורים שזה סיפורי אלף לילה ולילה וכל מיני איזה, אבל יש סיפורים כזו בגמרא, נו. אמרה, בבלי, לא ירושלמי, לא זה, תודה רבה. איזה זריזות. מאיפה הבאת את זה בכזאת זריזות? ספריה. אז אמרה בכתובות מספרת קוף א' תנו רבנן, קוף ג' עמוד א', כתובות. בשעת פטירתו של רבי אמר, לבניי אני צריך. נכנסו בניו אצלו. אמר להם, יזהרו בכבוד עמכם. נר יהיה דלוק במקומו, שולחן יהיה ערוך במקומו. מיטה תהיה מוצעת במקומו. זאת אומרת, אני פה. אף אחד לא נוגע לי. יש לי מיטה, יש לי שולחן, יש לי נר דלוק, שולחן ערוך, מיטה מוצעת. יוסף חופני, שמעון אפרתי, הם ישמשו לי בחיי והם ישמשו לי במותי. יזהרו בכבוד עמכם וכו'. נר ידלוג מקומי, אומרת פה הגמרא בהמשך, מהי תמה? כל בי שימשי הבאתי לביתי. כל ערב שבת היה ברבי לביתו. חוזר, מאיפה? חוזר, פטירתו, חוזר לביתו. וואי, רק זה מעביר בנו רעד, שהוא היה חוזר, נפטר, וכבר היה חוזר לביתו. כל בי שימשי הבאתי לביתי. ההוא בי שימשי, עתי שבבת, קקריה הבבה. זאת אומרת, בא השכינה ודפקה בדלת. אמרה לה אמתי, שתיקו, דרבי יתיב. תשתקו, פה רבי, אחרי פטירתו של רבי. כיוון נשמה שוב לא עתה, שלא להוציא לעזה לצדיקים הראשונים. זאת אומרת, מה אמר? יחשבו שרק אני מסוגל לבוא משם לפה, מפה לשם, אז להוציא לעזה, שהם לא היו מסוגים, אני כן מסוגל. אז מאז לא בא. זהו, פה זה הסיפור. אז קודם כל, רואים שרבי היה גם בעולם הבא וגם בעולם הזה. איך הוא הגיע? כנראה שהמעבר בין העולם הבא לעולם הזה הוא לא מעבר של מי יודע מה. אפשר לבוא, אפשר לחזור. תמיד אני אומר, מה יש בין העולם הזה לעולם הבא? בעצם זה וילון. עוברים את הוילון לצד השני. שאול העלה את שמואל באוב. רואה, זקן, ראו, שמואל, הוא שמואל. למה הרגזתני לעלותני? אבל הוא נמצא באיזשהו מקום, הוא לא... החיים זה תרמית. אמי עליה שלום הייתה אישה חכמה פקחית, אבל היא לא למדה, אבל הייתה לה תבונה. אז היא הייתה אומרת תמיד, החיים חלום. בעצם החיים שלנו זה חלום. אז עוברים חלום, עוברים וילון, הצד השני. ויש עולם שלם של של של, של חיים אדירים, שיש עולם הרבה יותר גדול, לכן אמרתי אובליסק. אנחנו פה קטנים, ולמעלה יש מרחבים אדירים של מלאכים, של נשמות, של עולם, עולמות שלמים שחיים למעלה. מסתכלים למעלה, אל דאגה, זה לא ייפול עלינו ולא ימחץ אותנו, כי הם פחדים, הם עומדים חזק יותר, זה בסדר. אבל כולם עומדים עלינו. מה זה עומדים עלינו? ממתינים למוצא פינו. המלאכים לא אומרים קדושה, אלא אם בני אדם אומרים פה קדושה. אנחנו אומרים פה קדושה, אז הם אומרים בקדושה. אנחנו, זה כל, הכל נבנה לפי אנחנו. ולכן גם יש רצון מאוד גדול מצד כל הכוחות האלה להידבק בנו. ואסור. אסור לתת להם את האפשרות להידבק בנו. על הגמרא בברכות, מי שרוצה לראות את השדים.
הייתי נערוך מטה, בטוח מטה, בוח מטה, בטבוח מטה, וניקל יאי. ושים את ה... ואחד, דוד ואיצזק. מה קורה? לא משנה איך המרשם, איך לראות את הכוחות האלה. יפול מצידך אלף ורבבה מניך. וקיים יעלן ככיסלה לאוגיה, כמו עוטפים אותנו, כמו מעגל שעוטף, זה, יפול, שוב, מצידך אלף ורבבה מניך אליך לא ייגש. ואחד עשה ככה ואיצק. באו חכמים רחמי אלה ואיצי. מה זה איצק? מזיקים. יש מזיקים בעולם? מה זה מזיקים? הקדוש ברוך הוא בורא מזיקים? לא, הוא בורא כוחות אדירים שהיו ניסיונות לברוא עולמות. מה זה בורא עולמות ומחריבן? בורא עולמות ומחריבן? למה הוא החריב אותם? לגו, פרק, בנה, פרק, בנה, פרק. אני שוב חוזר לשפת הים, היינו בונים מנהרות ומחילות וזה, ולפני שהולכים, קופצים עליהם ועושים את הכל. כן, חוויות ילדות שהיו לי, בורא עולמות ומחריבן, מה זה היה בורא עולמות? הקדוש הוא עשה ניסיונות לתת אופציות לבני אדם, לחיות, ברא יצורים אדירים עם כוחות אדירים. הכוחות האלה, במקום להפנות מה הכוח השולט על כל הכוחות האלה, יש כוח אחד, רצון, בחירה חופשית, לתת בחירה חופשית לאדם, וזה בעצם דוגמה לצלם אלוקים, אבל בהמשך. צלם אלוקים של האדם, זה הבחירה החופשית שלו, והעולמות האלה היו אמורים לבחור בטוב, אבל הם לא בחרו בטוב. העולם האחרון שלא בחר בטוב, אותו אנחנו יותר מכירים, ויראו בני האלוהים את בנות האדם. מי זה בני האלוהים את בנות האדם? כי טובותינה. היה בנים עם כוחות אדירים. אלוהים זה כוחות. הם ראו את בנות האדם כי טובותינה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, יצר לב האדם רע מנעוריו, אמחה את האדם אשר עשית מעל פני האדמה. ונוח מצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא. נוח היחיד, ואז העולם האחרון שאותו אנחנו מכירים היה עולם כמעט נועד לבחור בטוב, עדיין לא בחר בטוב, הקדוש ברוך הוא לא מחה אותו לגמרי, השאיר את השריד הזה, את נוח, ואנחנו כולנו בני נוח. כל העולם הוא בני נוח. עוד פעם, אני חוזר ואומר, רק הבאתי את כל זה לדוגמה שהעולמות הם עולמות כבירים. יש המון עולמות מעבר לעולם שלנו, אבל כל העולמות נשענים עלינו. היום, העולם שלנו הוא הבסיס לכל העולם כולם. ולכן, הוא אומר, מעשה ודיבורה ודיבורה הוא מקיים ונותן כוח בכמה וכמה כוחות ועולמות עליונים קדושים. או בהיפוך חס ושלום, אני ממשיך לקרוא בפרק ב', על ידי מעשיו, או דיבוריו ומחשבותיו, אשר לא טובים, מהרס רחמנא ליצלן כמה כוחות ועולמות אלוהים הקדושים. לאין ערך ושיעור, כמו שאני אומר, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. מה הפירוש? טועים בפירוש קצת, שרואים מישהו שיצא, הם יצאו מכם. מהרסייך ומחריבייך יגורשו ממך. זה הכוונה, ממך יצאו יגורשו. זה הפירוש הפשט בפסוק. מהרסייך ומחריבייך, אז הוא מחשיך את העולם, מהרסייך ומחריבייך, הוא מחשיך את, או מקטין את אורם וקדושתם חס ושלום, מוסיף כוח לעומת זה במדורות הטומאה, רחמנא ליצלן, מי זה מדורות הטומאה? מדורות הטומאה זה כוחות, זה כוחות שרוצים מאוד מאוד קשר עם העולם שלנו. למה הם רוצים קשר עם העולם שלנו? כי זה העולם, זה העולם המקווה. והם רוצים קשר עם העולם, אבל אסור להם להיכנס לעולם. למה אסור להם להיכנס לעולם? כי זה כמו פיל בחנות חרסינה. זה יצורים אדירים. הם באים לעולם, הוא ראה אותם ואיצק. למה הוא איצק? נתנו לו חיבוק. וואי, תודה רבה שהכנסת אותנו לעולם. נתנו לו חיבוק, התרסק מהחיבוק. למה התרסק? כי זה לא כוחות של העולם שלנו, זה כוחות שלא מתאימים, לכן צמצם שכינתו. לא נתן להם דריסת רגל. אנחנו אחר כך, אחרי 120, עוברים לבילון, משתחררים מהגוף, עוברים לעולם אחר, ואז אנחנו יכולים להיות בחברתם של הכוחות העליונים האלה. כי גם הנשמה שלנו באה מהמקומות האלה.
אבל המעבר הוא מעבר פשוט, זה לא מעבר, זה כחברת הגמרא, כפיתורה אצל רשעים, זה כפיתורה בפיוושת, אצל צייקים זה כמי שחל בינית מחלווה, כמו שפרה, חלבו אותה ונשרו שערות לתוך החלב, אז מוצאים את השיער מתוך החלב, כמי שחל בינית מחלווה, שערה מתוך החלב. של שנחלב מהבהמה, זה בלי ככה, צדיקים ככה, הם, כן. אני חושב שכשנפטר הרב רענן, דרך צדיק לברכה, רב נוסן, אז הוא היה גיס של הרב צבי יהודה, הוא היה הבעל של אחותו, ואז הוא ישב ודיבר, מה אתם רוקדים? מה אתם רוקדים שם? קיבלתם מתנה, כן? נתנו לכם מתנות, הגיע. אנחנו פה בוכים, והם שמחים, רוקדים. הגיעה נשמה גדולה למעלה. שבנו שנה למעלה. מה אתם שמחים? תראו, אנחנו באבל, והם שמחים. כאילו מסתכל ורואה את כל פמליה של מעלה רוקדת עם, עם, עם הנשמה החדשה שהגיעה לשם. אנחנו באבל, אבל הם שמחים, הגיעה עוד נשמה גדולה אליהם, כן. טוב, וזהו, ויברא אלוקים את האדם בצלמו, מכאן נחזור. אז מה זה הצלם? הצלם אמרנו זה הכוחות, כוחות הבחירה וכוחות ליצור דברים, לתת כוחות. כדוגמת פמליה של מעלה, לא בריאת יש מאין, זה עוד לא נתן לנו, אבל אחריות, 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 וזה בצלם אלוקים עשה השם. כמו שהוא התברך, הוא האלוקים מעלה כוחות הנמצאים בכל העולמות כולה, הוא מסעדה, הוא מנה גם כל רצונו, כמו שאמרנו שהוא שומר עליהם, כן, השליט רצונו התברך אל האדם, השליט רצונו התברך את האדם, שהוא פותח והסוגר של כמה אלפי ריבועות כוחות ועולמות, על פי כל פרטי סדרי הנגותה, בכל עיניו, בכל עץ ורגע ממש, כפי שורשו העליון של מעשה ודיבורו מחשבותיו, כאילו גם כן הבעל כוח שלהם כביכול. מה זה כאילו? כי האדם הוא לא באמת בעל הכוח. האדם לא יכול לברוא יש מאין ולא יכול, הוא לא מחזיק אותם, גם כשהוא הולך לעולמו, הדברים נשארים. זה לא בדוגמה ממש, אבל כמו שהקדוש ברוך הוא בורא, כך גם האדם יכול ליצור ולתת כוחות בכל העולמות. שורה תחתונה, אני אומר, נפסיק כאן, שורה תחתונה, מה העניין כאן? אחריות, אחריות, אחריות. לא להתבלבל. עוד מילה אחת, הגמרא בסוטה מביאה שבעה מכות פרושים, הזכרתי הרבה פעמים, אחד לצורת מכות הפרושים, מה זה מכות פרושים? המנקיף רגליו. המנקיף רגליו זה מי שהולך, רש"י אומר, הולך לעקב בצד אגודל, הוא לא מרים רגליים, והוא מעקב בצד אגודל, הוא מתוך כך, הרגליים שלו נפצעות, כי הוא נקל באבנים. אנחנו רגילים להרים רגל. אבל מי שכל האחריות מוטלת עליו, אחריות דיברנו, אחריות, אחריות, אז מה קורה? אם אדם מרגיש פה 12 טון על כל כתף, אז האם יש לו כוח להרים רגליים? הוא לא מרים רגליים. אז לכן הוא מנקיף את רגליו, הוא הולך ככה ומדשדש, אז הוא נפצע ברגליים. וזה ברייתא שלועגת לו, מה אתה לא מרים רגליים? כי אמרתי כמה, אבל מי שרץ למשל, האם יכול להיות שמי שרץ יש בו יראת שמיים? תסתכלו עליו, תראו רק כך הוא רץ. אם הוא רץ, זה סימן מובהק לזה שהוא קל דעת ואין בו יראת שמיים. אני מקווה שאתם לא מסכימים מה שאני אומר, אבל זה, אז מי שמרגיש כל כובד אחריות, הוא לא מרים רגליים, הוא לא יוצא לשחק, הוא לא קופץ, הוא לא שר, הוא לא רוקד, כי כל ריקוד זה גם היראת שמיים פה לי על הכתף, אחריות אמרת. סליחה, לא להתבלבל. האחריות שלנו היא כלפי כל העולם לעשות מעשים חיוביים וטובים, ולא להרגיש את כל כובד העולם על ראשינו, כדי שאנחנו לא יכולים לקפוץ ולשיר ולרקוד, לקפוץ, לשיר ולרקוד ולשמוח, בוודאי. והשמחה הזאת היא שמחה אמיתית ובונה, זה השמחה הגדולה שיש לנו. טוב, זהו, עד כאן. אז התקדמנו קצת לפרק ג', אל דאגה, אנחנו נתקדם יותר מהר, אבל לראות כאן קצת את הנקודות, יש פה כמה נקודות שחשוב לראות אותן בנפשי בשער א', מה שנספיק בעזרת השם.